בעינן, הוא השופט, ניסן דודי, ושבתאי נחמיאס הכוונים, אירן ליאני, שופט רבי. מסתכלו ה-16 העונה של קינן. לא להחזיר חזרת כדור למיימון. עכשיו סבא, איזה יופי, מוגרבי, מוגרבי! דודוביץ' עודף את זה! איזה פספוס של מוגרבי! נתן אזולאי. גם אם הוא לא, אזולאי עושה את זה יפה, רפאלו! ואולי, אולי אזולאי היה צריך לבעוט לשער. לא. בנאדו. בואו נראה את הסיבוב הזה, לא מוצלח. הנה הביתה של מיימון! הוא יוצא החוצה. אז אולי, ורד. יחד עם אבי, הכל טוב של ורד. אז אולי עושה את הסיבוב! איזו עצירה, עוד ניסיון אחד שם! הכדור הזה נעדף. מצב ראשון למכבי חיפה אחרי 48 דקות של כדורגל. תערך את מכבי נתניה, פועל תל אביב מול בני יהודה. זה בשבוע הבא, ויש עוד זמן. חמד נמצא שם, נוגח לרשת! 1-0, מכבי חיפה, תומר חמד, לא צריך הרבה יותר מזה, לאיזה גובה עולה, ושולח את ה-11 שלו העונה. עולה ל-1-0, הנה ורד, אז אולי מרים את הראש, שם את הכדור על הראש של חמד, איזה גול יפה. שלומי אזולאי עם הבישול החמישי, תומר חמד עם השער ה-11. איפה אלו מסובב את זה? איזו עדיפה של אריאס, כמעט הפתיע אותו. חכם, חכם רפאל, הוא רואה בזה. נחום עכשיו. רוצה להקפיץ את הכדור שלו פנימה, לא מצליח. סבא לוקח וגם בועל ודודוביץ' עודף, אני לא חושב שהכדור הזה היה הולך למסגרת, בכל מקרה דודוביץ' עודף יפה. אבל בכל מקרה... עזרה בא לקבל. שבוע שעבר הוא עלה מהספסל בדקה 73. עובר את הפעולה הזאת עכשיו, והביטה החוצה. בסדר, לא נורא, לא נורא. הוא ייכנס לאט לאט לעניינים. כדור הזה נשלח עכשיו לסבא, ואין כאן נבדל. זה מצב לאחד אחד. סבא לרשת! אחמד סבא! השער הג'י שלו העונה, מכבי נתניה. בחור, תראה. ימפולסקי. אין פה, אין זה, תשמע, זה... מיימון, טוב, קשה, קשה מהזווית הזאת בדיוק לדעת אם היה כאן נבדל או לא. מיימון מאבד שם את סבא, אחד על אחד, יופי של שער, ביצוע מצוין. ואחמד סבא שכבש צמד במחזור קודם בבאר שבע. בואו, מבצע עבירה, מבצע עבירה על בשומה. ביצוע מצוין. הנה פיטר מסיללה נכנס, סוף סוף, אחרי כך הרבה זמן. מסיללה, במקום תמואת... רפאל עוד מסובב את זה על פי השאר, בנאדו נמצא שם וזה הולך לרשת! לא, יש נבדל, יש נבדל. חמד חגג מוקדם מדי, גם בנאדו, כל האוהדים של מכבי חיפה, נחמיאס מניף את הדגל, אין כאן שער. יש נבדל, הנה. הנה הביתה, ויש כאן נבדל, יש כאן נבדל. של 20 סנטימטר, אבל זה נבדל. יש כאן נבדל, אריק בנאדו היה שם בנבדל. זה נגמר! מכבי נתניה בפלייאוף העליון, מכבי חיפה תגיע למאני טיים עם שתי נקודות יתרון.